חג שמח, חג שמח. חוזרים לניו זילנד, דקת דרות, שבע בערב שם עכשיו, הנה. בני הראשון בניו זילנד. שעה שבע בערב, אתם שומעים אותנו חברים שם? לא, השאלה אם שומעים אותנו. שומעים בקושי, בכל זאת ניו זילנד וזה, נניח להם מה שנקרא. מקסים. שיהיה חג שמח בניו זילנד, והלוואי בחג הזה יעבור בשקט ובשלווה לא רק פה, אלא בכל העולם. עוד מעט...